אהלן, שמי יואל לוי, אני יועץ לראש עיריית אור יהודה ואני אדבר בשפה אחרת לחלוטין, אני אדבר בשפה של עיריות. מי כאן נעימה, זהו, אתם רואים סוף סוף, זה נחמד, טכנולוגיה, דרך אגב המצגת שלי רובה בעברית. והיא תדבר, אני מקווה בשפה שאתם עובדי עירייה תבינו. אגב, אני טיפה הופך לכם את התפקיד, לפחות להרצאה שלי, אתם לא לקוחות, אתם תהיו אנשי מכירות. כי אנשי IT בעיריות, אולג השותף שלי פה, אולג מנהל IT של עיריית אור יהודה, ובלעדיו אני לא מסוגל לעשות כלום. רוב הזמן שלכם מוקדש לי, המחשב שלי לא נדלק, איך עוברים עברית לאנגלית, הוא לא עושה כלום, שהכוונה לקופסה על השולחן. 5% מהעבודה שלכם זה להכניס טכנולוגיות, לשנות את העיר, לגייס ולייצר שינויים בתוך הארגון, ולהסביר לראש המועצה, ראש העיר, למה אני בכלל קיים. כי אם המחשב נדלק, אז בסדר, אז לא צריך לנהל מחשוב. לכן ההרצאה שלי תהיה טיפה שונה, היא תהיה קצת יותר רחבה ותדבר על דברים טיפה מעבר לדברים של, רק של HPE, שהם שותפים נהדרים ובגללם אנחנו צריכים לייצר את מה שאנחנו עושים, ואני אענה בעיקר על מה שנשאל כאן, על איך אני מגיע לכל מקום בעיר, כי להבין מארגונים רגילים, עיר היא טיפה שונה. חברת ביטוח לא מרוצה מהמיקום שלה, היא לוקחת, ביום שני כולם להכניס את הכל לארגזים, ביום חמישי אני פותח במקום אחר. בעיר זה לא עובד. והתושבים, עם כל הכבוד לחבר'ה הנחמדים של HP, זה לא לקוח קלאסי. יש להם פייסבוק והם צועקים על ראש העיר, והם מלכלכים עליו, אומרים למה לי אין ולמה לא יש, וכל הדברים הנחמדים האלה. לכן, בכל מה שקשור לעיר חכמה ועיר דיגיטלית וכל הדברים הנחמדים האלה, יש תנאים בסיסיים שבלעדם בכלל אי אפשר לדבר ולקיים את כל השיח הזה. סליחה, אני אחזור אחד אחורה. מנהיגות וחזון. אם ראש הרשות וראש המועצה וראש העיר או ראש העירייה לא מבין ולא שותף ולא מחובר לתהליך הזה, כלום לא יקרה. לא יעזור הטכנולוגיות, לא יעזור שום דבר. כלום לא יקרה. אם הוא או היא, במקרה שלי זו אישה, לא מחוברים לסיפור הזה של לקחת את העיר משנות ה-70 המאוחרות לשנות ה-2000 המוקדמות, לא יעבוד. אתם יכולים לעשות הרצאות מול איזה פורום שתרצו, מנהלים, ראשי אגפים, מועצת עיר, ועדות, עם ראש המערכת, הרי כולכם מכירים איך המנגנונים עובדים, עיריות, רוב העיריות זה הדבר הכי קרוב לחצר פאודלית שיש. אם ראש המערכת לא אומר לשם הולכים, אפילו במושגים כלליים לשם הולכים, לא יעזור כלום. צוות ושותפים לבד לא תצליחו. אתם יודעים את זה. מי שמנהל מערכות קטנות ומי שמנהל מערכות גדולות, לבד זה לא ילך. אתם צריכים שותפים מולטי-דיציפלינריים. אנשי IT לא מסוגלים לדחוף את הסיפור של עיר חכמה לבד בחיים, כי הלקוחות שלכם זה העירייה עצמה. אני לא מדבר על התושבים, אני מדבר על המנגנון עצמו, על המטה, על גופי העירייה, על המחלקות, על החינוך, הרווחה, שפע. אם הם לא מחוברים, אומרים, תשמע, מתאים לי, תדברו איתם. בהתחלה, כשאתם עדיין בשלב הרעיון ותגיד להם, תראו, אני חושב על איזה משהו כזה, הייטק, מייטק, אם לא תתחילו לחבר אותם לתהליך בשלב הראשון, הם יופתעו, הם יתנגדו, הם לא יבינו, והם ימצאו דרך ללשכת ראש העיר או ללשכת המנכ״ל ויהרגו את הדבר הזה בשקט. יכולת פריסה מוחשית, מי כאן שאל איך אני מגיע לכל העיר? זה נחמד, אני מתנצל מי שאמר תתמקד באזורים החשובים. בוא נראה אתכם, בוא נראה איזשהו ראש מועצה אומר, אני את השכונה הזאת לא מחבר. הוא את השכונה הזאת בבחירות הבאות איבד, ואנחנו עכשיו בערך שנה לבחירות, אף ראש עיר לא יקבל החלטה כזאת באופן מודע, ואומר, אני את השכונה הזאת לא מחבר, אני את האתור, באזור הזה לא צריך וי-פיי, פה לא צריך מצלמות, כאן אנחנו לא נעשה מדידה של, לא יודע מה, עומסים באשפה. אתם תהיו בעומס אשפה גבוה, אבל תבילות אנחנו נטפל בהם יפה. לא יקרה. הכיסוי צריך להיות מלא לכל העיר, לכל השכונות, לכל הסמטאות, כל האזורים, הכיסוי חייב להיות מלא. נקודה. ולכן הנושא של פריסה הוא קריטי.
אצלנו באור יהודה עשינו דבר נורא פשוט. ברגע שהתחלנו לחשוב על עיר חכמה, הבנו ששני המרכיבים החיוניים זה תקשורת וחשמל, שני מוצרי היסוד למערכות עיר חכמה. נשמע טריוויאלי, נכון? אבל בלי חשמל שום דבר לא יעבוד. שני הדברים יצאו לדרך במקביל. אחד, כל החשיבה על מה זה עיר חכמה וטכנולוגיות, ודיברנו עם יצרנים. הדבר השני זה מכרז לעבור לתאורה חכמה. זה אומר שעמודי החשמל מחושמלים 24 שעות ביממה. זה יקר, זה מסובך. אגב, זה מאוד מאוד, זה חוסך כסף. זאת אומרת, זה מחזיר את עצמו. העירייה לא צריכה להוציא יותר כסף. אבל זה אומר שבסוף התהליך שהוא איטי מאוד, אתם יודעים מה זה מכרזים כאלה, סיפור ארוך עם יועצים ודיונים, אבל בסוף, כשמרימים את השלטר, כל עמודי החשמל בעיר מחושמלים. זה אומר שגם בסמטה הרחוקה ביותר, אם יש תאורת רחוב,